ברגע שהאדם באמת, כתוב בחז"ל, הוא מביא פסוק, הזוהר הקדוש אומר על הפסוק, הוי בונה ביתו בלא צדק. אוי ואבוי למי שבונה את הבית שלו בלי צדק. מה זה צדק? זו התורה. השאלה רבותיי, על מה הבית שלנו מושתת? מה היסודות? על מה הוא עומד? מה תכליתו של הבית? מה הילדים רואים? מה אכפת לי אמא ואבא? מה הכי מעניין אותם והכי חשוב להם בחיים? האם אכפת להם ומעניין אותם זה הקירות? היופי של הבית? אכפת להם הריצוף? אכפת להם האינסטלציה? אכפת להם, אני יודע, האבזור שיש בבית? מה אכפת להם? או שאכפת להם תורה ויראת שמיים? אתם יודעים, מסופר על רוטשילד, שהוא היה עשיר גדול, כולם מספרים שפעם ראו מישהו בהלוויה של רוטשילד, בוכה, אז אומרים, למה אתה בוכה? אתה בוכה, אתה לא משפחה שלו, אומר לו, על זה אני בוכה, שאני לא משפחה שלו, מה הייתה משפחה שלה לי כסף, על זה אני בוכה, על זה אני בוכה, למה אני לא משפחה שלו, עכשיו אני מקבל משהו. רוטשילד היה עשיר גדול, מסופר על רוטשילד שפעם הגיע לבקר אותו, לא זוכר מי זה היה, הוא היה אחד מגדולי ראשי הישיבות, צדיק יסוד עולם. הוא נכנס אליו הביתה מהרחוב, רבותיי, רוטשילד הבית שלו זה הכל שטיחים, הכל זה מפואר. הוא נכנס אליו הביתה, אתם יודעים, רוטשילד היה ירא שמיים גדול. כל כך היה נזהר, הבנות שלו היו כאלה יראות שמיים, שמובא בהלכה שהרי בשבת אסור להסתרק. יש הרבה אנשים לא יודעים שאסור להסתרק בשבת. רבותיי, להסתרק בשבת זה איסור סקילה. זה פסיק רשה. אין מצב אם אדם מסתרק בשבת שהוא לא תולש שערות, וזה תלישה לשמה. וזה, רבותיי, יש בזה איסור דאורייתא. הבנות של רוטשילד, מרוב שהן היו רוצות כן להישאר יפות ומסודרות, הן ישנו בלילה, השיער שלהן התפזר, אז הן היו מסתרקות ביום שישי, מתקלחות מסתרקות, ובשבת הן היו ישנות בישיבה על כיסא שלא תתפרק להן התסרוקת, כדי שלא יצטרך אסור להסתרק בשבת. היה לו בית ירא שמיים. אז הגיע אותו תלמיד חכם, אותו גדול דור, הגיע אליו הביתה לבקש תרומה לישיבה. אז הרב הגיע, היה חורף, בוץ, הכל מלא בוץ ורפש וטיט. אתם יודעים, הנעליים, אתה יודע מה זה בן אדם נכנס עם נעליים לבית? רגיל, עם בלטות, עם ריצוף, נכנס מה שנעשה שם, אוי ואבוי. איזה לכלוך הוא עושה. אז הוא בא להיכנס לבית של רוטשילד, אז הוא קלט שבואי נראה איך הנעליים שלו נראות, אז הוא נרתע, הוא הלך אחורה ובא מסביב להיכנס דרך המטבח כדי שלא ללכלך את הזה. בא אליו, בא לבית, הוא אומר לו, מחילה כבוד הרב, אבל הרב עושה לי נזק בלתי הפיך. אומר לו, איזה נזק, אני לא נכנסתי מהשטיחים, מה אתה רוצה? אומר לו, הרב עושה לי נזק הרבה יותר גדול. אומר לו, איזה נזק. אמר לו, אתה מחנך את הילדים שלי שיבינו ששטיחים יותר יקרים מתורה. אני מבקש שהרב ייכנס מסביב, עם הבוץ, על השטיחים. שיבינו שכבוד התורה מעל הכל, תלכלך השטיחים, אני אחליף אותם, לא מעניין אותי. הרב ייכנס, והרב יישב על הספה הכי מהודרת, עם הבוץ. וכך היה.